שלום לכולם, אני דוקטור אבישי מלכיאל, אני מומחה ברפואת נשים ואנחנו נדבר היום על הנושא של פוריות, אז בואו ונתחיל. כשאנחנו מדברים על תהליך הפוריות, אנחנו צריכים להתחיל קודם כל מהיסודות. מה שאנחנו רואים פה בתמונה זה מבנה סכמטי של רחם שנמצא במרכז, שני צינורות שיוצאים משני הצדדים, אלו הם החצוצרות, הם מובילים לשני מבנים עגולים או ערכים שנמצאים בשני הצדדים גם הם, ואלו הם השחלות. אצל האישה הביציות נמצאות בש... בתוך השחלות כבר מהחיים העוברים, בכל חודש יש ביצית שמתחילה לצמוח ולגדול עד שהיא מגיעה לשלב של הביוץ. הזרע מגיע מכיוון הנרתיק, עובר דרך הרחם, נכנס לחצוצרות ואמור לפגוש שם את הביצית שהגיעה מכיוון השחלה. אם המפגש הזה מתרחש בצורה טובה נוצרת ביצית מופרית ובעצם מתחילה ההתפתחות של העובר והחיים העובריים. הביצית המופרית נעה בתוך החצוצרה לכיוון הרחם, ותוך מספר ימים עוברת השרשה בתוך חלל הרחם, מתחיל להתפתח עובר, ולאחר תשעה חודשים אנחנו מקבלים תינוק והיריון ולידה תקינים. אנחנו רוצים לדבר היום על בעיה של פוריות, בעצם על אי פריון, וכשאנחנו רוצים לדבר על ההגדרה של אי פריון, ההגדרה המקובלת היא מצב שבו זוג מנסה במשך שנה להיכנס להיריון, מקיימים יחסי מין מתוזמנים ולא מצליחים. כמובן שאם מדובר באישה מבוגרת יותר אז אנחנו נחכה פחות זמן ונתחיל את הבירור ואת הטיפול כבר בשלבים יותר מוקדמים. על מה מבוססת ההגדרה הזאת? ההגדרה הזאת היא הגדרה שמבוססת על סטטיסטיקה Uh, אצל בני אדם גם אם מקיימים יחסים מתוזמנים סביב הביעוט הסיכוי להיריון בכל פעם הוא סביב ה-20% ולכן גם אם הכל תקין לא בכל פעם יהיה הריון אבל אם זה חוזר על עצמו במשך uh, שנה אז 90% מהזוגות יצליחו להרות אנחנו נשארים עם אותה אוכלוסייה של כ-10% מהזוגות שלא הצליחו להיכנס להיריון וזו אוכלוסייה שאנחנו חושבים שיכול להיות שיש לה איזושהי בעיה שאנחנו רוצים לברר ולנסות לעזור ולפתור אותה ומכאן נגזרת ההגדרה ולכן לאחר שנה אנחנו מציעים לפנות לבירור ולטיפול ואם הגיל הוא כאמור, כאמור מבוגר יותר אנחנו נעשה את זה כבר בשלב מוקדם יותר כשאנחנו באים לבדוק את הנושא של אי פוריות מקובל לדבר על אי פריון ראשוני ושניוני כשאי פריון ראשוני מתייחס למצב של זוג שמעולם לא הצליח להיכנס להיריון, לכן זה מוגדר כבעיה ראשונית, לעומת זוגות שיש להם כבר הריונות קודמים או ילדים קודמים ועכשיו הם מנסים ויש פתאום בעיה ואז ההגדרה היא של אי פריון שניוני. וכשאנחנו באים לברר אז אנחנו שואלים את עצמנו אצל מי נמצאת הבעיה או מי האשם במרכאות כמובן כי אין פה שאלה של אשמה ותמיד ההתמודדות היא התמודדות זוגית, זה לא כל כך משנה אצל מי נמצא בסופו של דבר את הקושי. וכשאנחנו באים לבדוק את זה, אנחנו בעצם רוצים שזה מתחלק בצורה די שווה. יש מקרים שהבעיה נמצאת אצל הגבר, בעיה בזרע, יש מקרים שהבעיה נמצאת אצל האישה, יש מצבים שהבעיה נמצאת אצל שניהם, זאת אומרת קצת פה וקצת פה ויש פה איזושהי בעיה משולבת, ויש מקרים שאנחנו נעשה את כל הבירור ולא נמצא סיבה. אז אנחנו בעצם נמצאים או נשארים עם הגדרה של אי פוריות על רקע לא מוסבר. אז על מה אנחנו נדבר היום ובמה פחות נתרכז? המטרה שלנו היום בהרצאה זה לדבר על הבירור הראשוני והטיפול הראשוני שמתבצעים במרפאות הפוריות בקופות החולים בקהילה. אנחנו פחות נדבר היום על הנושא של IVF, של הפריה חוץ גופית, שזה בעצם שלב שאליו עוברים במצבים שבהם לא הצלחנו בקהילה זה נושא שרק נזכיר אותו אבל הוא זוקק כמובן הרצאה שתעמוד בפני עצמה. אז מה קורה כשמגיע זוג uh, למרפאת פוריות? אז כמובן קודם כל uh, פוגשים את הרופא ומדברים איתם, לוקחים uh, אנמנזה את כל הרקע הרפואי והאישי וטיפולים קודמים והריונות קודמים ואת כל מה שקשור למצב הבריאותי וכן הלאה. מעבר לזה מקבלים רשימה ארוכה של בדיקות כשחלק מהבדיקות הן בדיקות שנוגעות ישירות לנושא של ברור בעיית הפוריות כמו למשל בדיקות דם לאישה שמיועדות לבדוק את התפקוד השחלתי ואת הפרופיל ההורמונלי שלה, בדיקות זרע לגבר, אם רוצים לעשות כבר בשלב הראשון כדי לראות האם הזרע הוא תקין, חלק מהבדיקות אלה בדיקות נוספות שהמטרה שלהן לראות שהכל תקין לקראת הריון, האם יש צורך בהשלמות, בדיקות שנחוצות לפני טיפולים תרופתיים שאולי אנחנו נשתמש בהם, זה כולל בדיקת שד, בדיקת פאפ, בדיקות גנטיות של סקר גנטי השלמות של חיסונים עם נצרכים וכן הלאה. המטרה של כל הדבר הזה זה לנסות להבין מה הסיבה ולהיערך לקראת הריון עתידי. כדי להגיע אליו בצורה הטובה והבטוחה ביותר. הבירור של האישה כולל מספר מרכיבים. אחד המרכיבים זה בעצם הערכה של המחזור החודשי שלה, Cycle Evaluation באנגלית. המטרה היא לעקוב אחרי חודש או תקופה שבין היום הראשון של הווסת ליום הראשון של הווסת הבאה ולעקוב אחרי הביוץ ולראות מתי מתרחש ביוץ, האם מתרחש ביוץ, האם הביוץ הוא תקין. אז בואו נדבר רגע על המחזור החודשי של האישה. מה שאנחנו רואים פה זה את יום האפס, שזה בעצם היום הראשון של הווסת, ואת ההתקדמות לאורך הציר הזמן, לאורך החודש. אנחנו רואים שבכל חודש אצל אישה אה, בריאה ומבייצת, מתחילה צמיחה של זקיק. זקיק זה מבנה בתוך השחלה שבתוכו יש ביצית. והזקיק הזה הולך וגדל, אנחנו רואים את זה בחלק העליון של, ה, של הסרטוט. יחד עם ההתקדמות הזאת יש שינויים הורמונליים שמתרחשים, בחלק הראשון של החודש יש עלייה ברמה של הורמון שנקרא אסטרוגן, בהמשך ממש בסמוך לביוץ עולה הורמון שנקרא LH שהוא בעצם גורם לביוץ ולביצית לצאת לדרך, ובמקביל בחלק הראשון של החודש יש צמיחה של רירית הרחם שהולכת ומתאבעה ומתכוננת לקלוט את ההיריון שיגיע בהמשך כשהדברים עובדים בצורה טובה. הביוט עצמו מתרחש כ-14 יום, 13-14 יום לפני הווסת הבאה. אז אצל אישה עם מחזורים לדוגמה כל 28 יום, הביוט יהיה סביב יום 14 אצל אישה עם מחזורים יותר ארוכים, הביוט יהיה קצת יותר מאוחר, יותר קצרים, הביוט יהיה יותר מוקדם. כשהוא קורה, אנחנו רואים שהביצית יוצאת לדרך המבנה שנותר בשחלה מתחיל להפריש הורמון אחר שנקרא פרוגסטרון, זה מבנה שנקרא גופיף צהוב והביצית הולכת לדרכה ואם היא תפגוש את הזרע תעבור הפריה ויתחיל התהליך של הריון. במידה וזה לא יקרה, הגופיף הצהוב בשחלה יפסיק כעבור זמן מסוים לתפקד, רמת הפרוגסטרון תרד ואנחנו נגיע למחזור חדש. יתחיל דימום והעסק יתחיל מההתחלה. כשאנחנו עוקבים אחרי האישה אנחנו באים לעקוב אחרי הביוץ הזה, לראות מתי הוא מתרחש והאם הוא תקין. איך אנחנו עושים את המעקב הזה אחרי הביוץ? אז יש כמה דרכים. קודם כל, זה הסיפור שהאישה מספרת לנו. אנחנו שואלים אותה האם יש לה מחזורים סדירים וכל כמה זמן יש לה מחזור. בדרך כלל, אצל אישה שיש לה מחזור כל חודש, בטווח של בין 25 ל-35 יום פער בין מחזור למחזור, בדרך כלל יש ביוץ. לעומת זאת אצל אישה שמספרת שיש לה מחזורים לא סדירים, מאוד ארוכים, היא מקבלת מחזור פעם בחודשיים, שלושה, אז אנחנו חושדים שיכול להיות שיש פה איזושהי בעיה שגורמת לזה שהיא לא מבייצת בצורה תקינה. הביוץ יכול להיות גם תחת מעקב ביתי, יש כל מיני איברים שמשתנים בגוף האישה במהלך החודש לפני הביוץ ולאחריו, כמו למשל חום הגוף, סוג ההפרשה הנרתיקית, יש גם קיטים שאפשר לקנות בבית מרקחת שבודקים את ההורמון שמופרש לפני הביוץ בשתן, את ה-LH ויכולים לזהות אותו אז יש גם אפשרות לעקוב אחרי ביוץ באופן ביתי אבל כשמדובר על מרפאת פריון אנחנו כבר משתמשים בשיטות יותר מדויקות ומה שעומד לרשותנו זה אולטרסאונד שעוקב אחרי צמיחת הזקיק בתוך השחלה אנחנו יכולים לראות כל כמה ימים האם הזקיק גדל ואיך הוא נראה ומה הגודל שלו והאם רירית הרחם הולכת ומתאבע ובמקביל לבדיקות האולטרסאונד אנחנו עושים גם בדיקות דם שבדיקות הדם שלנו עוקבות אחרי ההורמונים ולפי השתנות ההורמונים אנחנו יכולים לדעת האם האישה עומדת לבייץ ולאחר הביוץ יכולים לדעת האם היא ביצה והאם הביוץ היה תקין. מעבר לזה אנחנו עושים לזוג ולאישה בדיקות נוספות בהקשר של האישה אנחנו רוצים לעשות איזשהו ברור מכני כדי שהזרע יפגוש את הביצית הוא צריך לעבור דרך חלל הרחם בדרך החצוצרות ולפגוש את הביצית. לכן אם יש הפרעה בדרך שלו, איזושהי הפרעה מכנית של חסימה, זה יכול לגרום לבעיית פריון. ההפרעות יכולות להיות בתוך חלל הרחם, הידבקויות, מחיצה, מבנה לא תקין של חלל הרחם, ויכולו להיות בחצוצרות, מצב של הידבקויות בחצוצרות. כדי לבדוק את זה, כחלק מהבירור במרפאת הפריון, אנחנו נבקש גם איזשהו סוג של ברור מכני, זה יכול להיות צילום רחם. מצב שבו מזריקים חומר ניגוד דרך הנרתיק וצוואר הרחם לתוך הרחם ומצלמים ברנטגן את התפשטות חומר הניגוד ואז אנחנו יכולים לראות את הצורה של חלל הרחם האם החומר עובר בצורה חופשית דרך החצוצרות אל תוך האגן, זאת אומרת החצוצרות פתוחות או האם יש איזושהי חסימה בדרך ואז אנחנו יודעים שקיימת בעיה. יש בדיקות נוספות שאפשר לעשות דרכם את הבירור המכני, יש הידרוסונוגרפיה שזה בדיקה דומה שנעשה תחת אולטרסאונד יש בדיקות נוספות שהרופא יכול לבחור בהן כמובן בהתייעצות ובתיאום עם הזוג. המשך הבירור מתייחס כמובן לגבר, יש שני שותפים פה, גם הגבר וגם האישה, והבדיקה אצל הגבר היא יחסית בדיקה פשוטה, היא בדיקת זרע. הגבר נותן דגימה של זרע, הם מובילים את הדגימה למעבדה תוך פרק זמן קצר כדי שהזרעונים עדיין יהיו חיוניים. ובודקים את הזרע. מה בודקים בבדיקת הזרע? אנחנו בודקים כל מיני מרכיבים בזרע. אנחנו בודקים את הנפח, אנחנו בודקים את הריכוז של הזרעונים, אנחנו בודקים את התנועתיות שלהם, עד כמה הם נעים בצורה טובה, אנחנו בודקים את הצורה שלהם, לראות האם המראה שלהם נראה תקין, והפרמטרים האלה נותנים לנו לדעת האם הזרע נראה תקין, או שאולי קיימת בעיה זכרית עם, עם הזרע, עם ספירת הזרע, או עם מרכיבים אחרים בזרע. יש כמה מצבים שיכולים לגרום לבעיות פריון, אני רוצה ככה קצת לדבר עליהם, אני לא אדבר כמובן על כל המצבים, אלא אתייחס בעיקר למצבים השכיחים. אז הנושא הזה של עקרות מכנית, שיש חסימה בדרך, יכול להיגרם מכל מיני מצבים. הוא יכול להיגרם מדלקות באגן, מ-PID, דלקות באגן יכולות להיגרם ממחוללים זיהומיים, לפעמים הם... תת-קלינים, זאת אומרת האישה לא מרגישה חולה, יש קצת כאבים פה ושם, קצת פה ושם דימום לא סדיר, אבל יש איזשהו תהליך זיהומי שגורם להידבקויות ולעקרות מכנית בטווח הארוך. זה יכול להיות מניתוחי אגן או בטן שהאישה עברה שגורמים להידבקויות, והם מפריעים לתנועתיות ולמעבר התקין דרך המערכת הזאת. ויש גם מצב שנקרא אנדומטריוזיס, זה בעצם איזשהו מצב שבו יש Uh, רקמה של, ה... של רירית הרחם שנמצאת לא במקומה, זאת אומרת היא נמצאת באגן במקום אחר ואז היא מדממת במהלך המחזור החודשי, גם זה איזשהו תהליך שיכול לגרום לדלקת ולהידבקויות. אז אלה הם מצבים שכיחים שיכולים לגרום לזה שהחצוצרות לא פתוחות בצורה תקינה או שיש הידבקויות שמונעות את התהליך המכני של המפגש התקין של הזרע והביצית. בהקשר של ביוץ יש מצב שנקרא שחלות פוליציסטיות או PCOS, פוליציסטיק אוברי סינדרום, זה איזשהו מצב אנדוקרינולוגי, שנמצא אצל אחוז מסוים באוכלוסייה, אצל האנשים האלה אנחנו רואים כל מיני סימנים, שמכוונים אותנו למצב הזה, אנחנו רואים מחזורים לא סדירים, האישה מקבלת מחזורים אחת לזמן ממושך, או שהיא מדממת דימום לא סדיר, זה מלווה בדרך כלל ברמות מסוימות של הורמונים גבריים, אנדרוגנים שהיא גבוהה יותר, זה יכול להיות מלווה באיזושהי תמונה אולטרסונית של השחלה שאנחנו רואים בה זקיקים קטנים שלא מתפתחים ולא צומחים בצורה תקינה ולכן היא לא מבייצת במהלך המחזור החודשי ולפעמים יש גם סימנים של סיור יתר שקשורים שוב להורמונים האנדרוגנים הגבוהים התסמונת הזאת קשורה בחלק מהאנשים אה, לעודף משקל ואז אם יש אפשרות לבצע ירידה במשקל ופעילות גופנית לפעמים זו דרך טבעית שמסייעת לנו להחזיר ביוץ תקין אבל יש נשים שהן בעלות משקל תקין לחלוטין ועדיין סובלות מתסמונת השחלה הפוליציסטית ואז מדובר באיזושהי הפרעה בעצם אנדוקרינית שאנחנו צריכים לטפל בה אה, כדי להתקדם ולהשיג ביוץ. אז זו עוד סיבה אה, שאנחנו פוגשים לבעיית פוריות על רקע בעיית ביוץ. ויש בעיות נוספות שיכולות לגרום לבעיות פוריות. למשל, בעיה בתזמון יחסים. החלון פוריות אצל ה... אצל האדם הוא לא גדול במיוחד, הביצית אחרי שהיא יוצאת לדרכה מוכנה להפריה למשך בין 12 ל-24 שעות, לאחר מכן היא כבר עובדת, הזרע שורד בנרתיק ובגוף של האישה למשך שלושה, ארבעה ימים, אז בסך הכל היחסים צריכים להיות בסמיכות לביוץ, ואם הם לא מתרחשים בפרק הזמן של הארבעה ימים האלה של חלון הפוריות, לא יהיה כמובן הריון. אז אם יש בעיה בתזמון זה יכול לגרום לבעיית פוריות. יש גם מצבים שבהם הזוג לא מקיים יחסים מסיבות נוספות במדינת ישראל יש הרבה נשים ששומרות נידה, הן מקיימות יחסים רק אחרי שהן הולכות למקווה ואם ההליכה שלהן למקווה היא אחרי הזמן שבו הן ביצעו, הן יסבלו ממה שנקרא עקרות הלכתית. במצב כזה אנחנו חייבים לדחות להן את הביוץ לזמן שבו הן יכולות לקיים יחסים. יש עוד סיבות, יש קשיים בתפקוד מיני שגורמים לתדירות יחסים נמוכה שזה גם כמובן יכול להקטין את, הסיכון, את הסיכוי להרות לאור חלון הפוריות המצומצם שעומד לרשותנו. אז מה עושים? אנחנו כמובן מנסים לזהות את הגורם ולטפל בהתאם. אם מדובר בבעיה בתזמון יחסים, אנחנו פשוט מדריכים את בני הזוג, מתי מתרחש הביוץ, מתי נמצא חלון הפוריות ומתי צריך לקיים יחסים. אם מדובר בהפרעה בביוץ, אנחנו נרצה לנקוט בצעדים תרופתיים כדי לגרום לאישה לבייץ, ושוב לתזמן את היחסים אל מול הביוץ שאנחנו נגרום לו. אם זה בעיית זרע, אז תלוי עד כמה חמורה הבעיה. אם אין זרע בכלל, צריך להתקדם לאמצעים יותר משוכללים כדי לנסות להשיג זרע, אבל הרבה פעמים יש מחסור חלקי או תנועתיות קצת לקויה, שעדיין מאפשרים לנו לקחת את הזרע, להשביח אותו ולהתקדם קדימה, והרבה פעמים זה גם בעיה משולבת, גם בעיה אצל הזרע וגם קצת בעיה אצל האישה. ואז אנחנו נוקטים באמצעים משולבים, גם מגבירים ביוץ, גם משתמשים בתרופות שמשפרות את הסביבה ההורמונלית, שגורמות לביוץ של מעבר לזקיק אחד, אלא קצת יותר כדי להגדיל את הסיכוי להיריון. אם יש מרכיב זכרי, אז כמו שאמרנו, אפשר לקחת את הזרע, להשביח אותו, זאת אומרת לעשות לו איזשהו תהליך במעבדה, שבו בוחרים את הזרעונים הטובים, החזקים, המהירים, ולהכניס אותם ישירות לתוך הרחם בזמן המתאים. וככה גם לקצר את המסלול שהזרע צריך לעבור, הדבר הזה נקרא IUI, intra uterine Injection, שזה בעצם הזרעה, תהליך שבו לוקחים את הזרע, והרופא מסייע לו להיכנס ישירות לרחם בזמן המתאים, כדי שדרכו תהיה קצרה יותר, ושוב, כדי לבחור זרעים יותר טובים, ואותם להכניס לתוך הרחם בזמן המתאים. ואם אנחנו נכשלים בטיפולים המרפאתיים שלנו, או שיש בעיה מכנית של חסימה מוחלטת בשני הצדדים, אז כמובן, במצב כזה אם נכניס זרע לא יעזור לנו כי הוא חסום בדרכו לפגוש את הביצית ואז נצטרך ללכת הלאה להפריה חוץ גופית. אז בואו נדבר קצת על גרימת ביוץ. אישה שלא מבייצת ואנחנו רוצים לעזור לה לבייץ. אז גרימת ביוץ נעשית על ידי מספר סוגים של תרופות, אנחנו בדרך כלל משתמשים או בקלומיפן, איקה-קלומין או בלטרוזול, אלה תרופות שנלקחות דרך הפה במינון משתנה לפי הצורך בדרך כלל לוקחים אותם בימים חמש עד תשע מתחילת הווסת. אנחנו עושים לפני כן בדיקות דם ואולטרסם לראות את המצב, נותנים את התרופה, האישה לוקחת אותה כאמור דרך הפה, ואחת לכמה ימים אנחנו עוקבים עם אולטרסם ובדיקות דם כדי לראות האם הביוץ מתקדם ואיך הוא מתקדם. אם הצלחנו, נחכה שהביצית תגיע לגודל המתאים ונתזמן יחסים. אנחנו יכולים גם לגרום לביוץ להתרחש בזמן מסוים על ידי זריקה מסוימת שהאישה מזריקה לעצמה שגורמת לביוץ ואז לתזמן את היחסים בהתאם. או אם הסיבה היא סיבה לא ברורה או שילוב של גורמים או גורם זכרי אנחנו יכולים לעבור לתרופות שנקראות גונדוטרופינים זה קבוצה של תרופות שהאישה מזריקה לעצמה במינון שנקבע על ידי הצוות המטפל מתחילה להזריק את זה בדרך כלל בימים הראשונים לאחר המחזור ואנחנו עוקבים אחרי התגובה של השחלות של הרחם ושל ההורמונים באמצעות בדיקות דם ואולטרסאונד אחת למספר ימים. את הטיפול בגונדוטרופינים אנחנו יכולים כמובן לשלב אם קיימת בעיה בזרע, גם בהשבחה של הזרע ובהזרעה, זאת אומרת הכנסת הזרע אל תוך הרחם בזמן שבו הביציות מוכנות בעקבות הטיפול התרופתי. אנחנו חוזרים בדרך כלל על הטיפול הזה, אם הוא עובד בצורה טובה למשך מספר מחזורים, שלושה, ארבעה מחזורים, כדי לנסות להשיג הריון. אם זה לא עובד, אז מה עושים? צריך לעבור הלאה. לעבור הלאה הכוונה ללכת להפריה חוץ גופית, ל-IVF, אני לא אדבר על כך, אבל בגדול זו פעולה שמבוצעת בבית חולים. במצב הזה המינונים של התרופות גבוהים יותר, משיגים הרבה זקיקים, הרבה ביציות, ושואבים אותם בפרוצדורה שנעשית בחדר ניתוח. ההפריה מתבצעת במבחנה ולא בתוך הגוף של האישה. נוצרים עוברים, מחזירים, עובר או שניים, ואת השאר אפשר להקפיא. וזו פרוצדורה שכאמור מתבצעת בבתי חולים ולא במרפאות הקופה. זאת הייתה סקירה קצרה שהעברתי על הנושא של פוריות למתחילים וטיפולי הפוריות במרפאה. אני דוקטור אבישי מלכיאל, מקווה שנהניתם. אני מאחל לכולם בהצלחה רבה.